הבן שאין לי אין עוד קיץ תם מול עיניי עבדו אי שם כל שנותיי וסוף ימיי קרב אליי תן לו ילד קטן אלוהי שמע קולי קח אותו אל ביתו אל חי לדודו פישר ששר מתוך עלובי החיים הפקה משותפת של שמואל צמח יחד עם אורי אופר והאופרה הישראלית במשכן לאומנויות הבמה לפני מספר שנים. נמצאים כאן משפחת צמח על כל ענפיה, חבריו, שותפיו לעבודה, מוקיריו, כולם נמצאים כאן להיפרד באמת מאדם גדול שמוגדר היום בתקשורת ובוויקיפדיה מפיק, אמרגן, יזם תרבות ישראלי, אפילו מישהו תיאר האימפרסריו הצבר הראשון, ועיתון הארץ כתב היום בכותרת חלוץ המופעים הגדולים באצטדיונים. והייתי שם למזלי, לידו, לצידו, כשהוא הגה את הרעיון לעשות את המופע הגדול של אומני העולם מצדיעים לישראל. זה היה לאחר שממשלת גולדה מאיר אסרה על הביטלס להגיע לארץ, וצמח, לבד, הפיק מופע ענק באצטדיון רמת גן בפעם הראשונה, עם להקת המרמלדה, עם זמרים ענקיים כמו אנריקו מסיאס שנמצא כאן, אדמו, בדרנים, זמרים, והוא עשה בעצם את הצעד הראשון למען כל התרבות הישראלית, שאצטדיון של כדורגל, או בכלל אצטדיון או אמפיתיאטרון, יכול להכיל מופע תרבותי אומנותי. צמח מונח כאן בכבוד רב
על במת התיאטרון הקאמרי, אולם קאמרי 3, כי לצמח יש זכויות ומניות בשיתוף פעולה עם כל מוסדות התרבות בישראל, וביניהם אולי במיוחד התיאטרון הקאמרי. צמח הביא לארץ את איאן מקלן, סר איאן מקלן, בשיתוף עם הקאמרי. הוא הביא את סר דרק ג'קובי, אני קלאודיוס, את להקת The Reduced Shakespeare Company, את ההפקה הנהדרת מלונדון, Homecoming, הביתה, של הרולד פינטר. הוא הביא יחד עם הקאמרי, בתקופתו של אורי אופר, את האופרה הממלכתית הלאומית של ורשה, עם ההצגה הגדולה, המניקנים. זה היה בעצם המופע הראשון של להקה מסיבית גדולה ממזרח אירופה לאחר נפילת החומה. הוא גם הביא להקות ממזרח אירופה ומלהקות מעולמות אחרים לארץ. צמח היה מוקד בינלאומי של תרבות ישראלית. וכשפרצה מלחמת יום הכיפורים, הגיעו מאות אומנים לארץ למשרד של צמח. המשרד שלי היה בקומה הרביעית, המשרד של פשנל היה בקומה השלישית, המשרד של צמח היה בקומה ראשונה, וקפה פינאטי היה על המדרכה בדיזנגוף. ושם חיכו האומנים לציוות לרדת לסיני. לאן הם באו? לצמח. לא ידעו ענף הוויו בידור, לא ידעו פיקוד המרכז, לא ידעו המרגנים בכל העולם, האומנים ידעו, יש אחד צמח. ויום אחד, כשכחו הקרבות קצת, הוא עולה למשרד שלי עם ליאונרד כהן. סיפרו סיפורים בימים שליאונרד כהן הלך לעולמו. הייתי שם, ואני רוצה לספר פה, בפרהסיה. זה צמח, שעלה עם ליאונרד כהן למעלה, ואמר למתי כספי ולאושיק לוי ושלישיית התאומים שישבו בחדר והתכוננו לרדת לסיני להכין חוליה, זה ליאונרד כהן, תכירו אותו, הוא מוכן לנגן לכם וללוות אתכם. רק קחו אותו. הם מיד זיהו, זה לקח להם כמה דקות לעכל, והוא אמר, אני אעשה מה שתגידו לי, שירה בציבור והכל, וכך הם ירדו לסיני, החמישייה המונומנטלית הזאת, בזכותו של צמח. הזכרתי את איאן מקלן, וזה מתוך רשימה עצומה של אומנים ענקיים גדולים, שהביקור הראשון שלהם בישראל היה בזכותו של צמח. אנחנו נראה לכם עכשיו קטע קצר בווידאו, שסר איאן מקלן, אחד מגדולי השחקנים בעולם, מנחם את משפחת צמח. בבקשה. Greetings from London. It's Ian McKellen sitting by the River Thames and remembering the wonderful welcome that Zemach and the family gave me when I visited Israel so long ago. It was lovely to see Israel just in the last year in London, surrounded by his loving family, and today my heart is with you, with lots of love. Bye-bye. בין השחקנים והאומנים הגדולים שצמח ייצג, עבד, ייציג, ויזכירו כנראה במהלך האירוע הקצר הזה את השמות, אני רוצה להזמין אחד מהאומנים הגדולים שלנו, חיים טופול. שמואל צמח, אנחנו נפרדים ממך בעצב רב, חבר יקר, איש טוב ומקצוען מצוין. כמה טוב עשית לקהל הישראלי, ובשם הקהל שכולנו משרתים, אנו מודים לך על שירותך. הבאת ארצה אומנים ממדרגה ראשונה, פרנק סינטרה, ליאונרד כהן, אלטון ג'ון, סיימון וגרפונקל, אנריקו מסיאס, דרק ג'קובי, ברברה, אריק קלפטון, את רוד סטיוארט ולינה טרנר, את הלונדון פסטיבל בלט, את גאנז אנד רוזס, את הרדיוס שייקספיר קמפני, את אביאס קורפוס של אלן בנט, את דה הום קאמינגס, שמואל צמח, הוציא לגרמניה ולפולין, את הפילהרמונית, את הקאמרי ואת בדור. במשך 10 שנים ארגן בפארק הירקון תוכנית מרוסיה באהבה, אליה הביא אומנים רוסיים, ואליהם הביא אוטובוסים מלאים ברוסים עולים מכל קצווי הארץ שהגיעו לתל אביב בתמיכת עיריית תל אביב. שמואל צמח יקירנו, יקיר תל אביב,
זכרך לברכה. שמוליק יקירנו, היית חבר נהדר, יחד הקמנו את ורייטי, היום בדיוק לפני 50 שנה. היית אמרגן, היית פרודיוסר, והיית חבר שאפשר היה לסמוך עליו. ברכה רעייתו והמשפחה, אנחנו עצובים איתכם. ליד הקלידים, דוד קריבושה, משה דץ. החול יזכור את הגלים, אבל הקצף אין זוכר. זולת ההם אשר עברו עם רוח לילה מאחר, מזיכרונם הוא לעולם לא ימחר, לא ימחר. הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף הלבן. נרות הלילה דעכו, הידידות, האהבה, הנאורים שבאו פתע אל סופם, הנאורים שבאו פתע אל סופם. כמוהו גם על חוף ליבם רטט אז משהו חיוור, והם רשמו בתוך החול כשהירח העובר העיר פתאום פנים זרות ושחוק רפל, ושחוק רפל. הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף הלבן. נרות הלילה דעכו, הידידות, האהבה, הנאורים שבאו פתע אל סופם, הנאורים שבאו פתע אל סופם. היו שם קונחיות ריקות שנעמו קינה של ים, ובתלמין על הגבעות, ושניים שחלפו דומם בין החצה והכברים והשקמה, והשקמה. הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף הלבן. נרות הלילה דעכו, הידידות, האהבה, הנאורים שבאו פתע אל סופם, הנאורים שבאו פתע אל סופם. החול יזכור. שמוליק, ברכה, טלי, הילה, יואבי, כל הבעלים, כל הנשים, המטפלים שיושבים כאן, שני המטפלים. אנחנו משפחה כל כך הרבה שנים, אני חושב שכל מי שיושב כאן, איכשהו משפחה של משפחת צמח, כי שמוליק היה כל כך חם, וכל כך מחבק, וכל המשפחה למדה להיות שמוליק. לכולם יש שמוליק קטן. ולכן כולנו כאן, וכולנו, כולנו, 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 כואבים את לכתו של שמוליק, ומחזקים אתכם. ותודה, אנריקו, שהצלחת להגיע ככה, מהר כל כך. Thank you. שמוליק צמח היה יקיר העיר תל אביב יפו, וכיבד אותנו בנוכחותו ראש עיריית תל אביב, מרון חולדאי.
שמוליק סמר זכה בפרסים רבים, ויאנקל'ה מנדל היה מנהל אגף התרבות של עיריית תל אביב, ועשה איתו הרבה הרבה פרויקטים, ועכשיו אני מזמין את יאנקל'ה מנדל כיושב ראש אמי, איגוד אומני ישראל. רבות דיברו על שמוליק כמפיק, אני רוצה להביא את זה מכיוון אחר לגמרי. הבן אדם הזה אהב לאהוב. שהיה לנו בלגן או צרות או דברים, ידעתי ששמוליק יהיה שם. הוא היה מתקשר אליי, רק אתמול דיברתי עם ברכה, בלי לנקוף שמות, שהוא מצלצל אליי שמוליק יום אחד ואומר לי, צריך לשמור על האומן והאיש ההוא וההוא, בוא נשמור עליו, והיינו שומרים עליו. הוא היה מתקשר אליי ואומר לי, אנקלי, בוא אליי מהר הביתה, יש לי רעיון גדול איך אפשר לדאוג לפרנסה לאומנים ותיקים, בוא. הייתי נכנס לאוטו, נוסע הביתה לשמוליק, הוא יושב ומסביר לי בדיוק מה, ואחר כך גם עוקב אם אכן עשיתי את מה שהוא אמר לי לעשות. הבן אדם הזה, האהבה, המשפחתיות, זה אי אפשר בכלל להסביר. זאת אומרת, אני עומד פה בשם הרבה אומנים שאני לא יכול לנקוב בשמם, שהאיש המופלא הזה, האיש הטוב הזה, האיש עם האהבה הבלתי נגמרת הזאת, שהיה בא ואומר לי, אנקלי, תגיד למי יש בעיה ואני שמה. אין דברים כאלה, אין דברים כאלה, ואני ברמה האישית איבדתי, איך אמרתי ליואב, איבדנו אבא. אני מזמין לפה את יושב ראש איגוד המפיקים, מיכאל תפוח, בבקשה. שמוליק היקר, תמיד היית לנו מקור להשראה, שאיפה, ותמיד להיות בשיא היצירה, ממך למדנו. איך בונים ומצליחים ואיך מגיעים להישגים, דמותך, אישיותך, חוש ההומור שלך והעשייה, גם ההתנדבותית, מלווה אותנו בשבילי החיים. היית מקור לחיקוי וגאווה לכל חברה וחבר באיגוד. בשם כולנו באיגוד אני רוצה להעביר לך את רגשי האהבה, הערכה והכבוד, כי כולנו, כן, כולנו הערכנו, מעריכים ואוהבים אותך מאוד. אין לי ספק שבכל צעד שאנו עושים היה לך חלק נכבד. תמיד ידענו שאם נזדקק לעצה, דעה או סתם תמיכה, אתה תהיה שם. עבורנו, עם כל הלב ובהרבה שמחה. זכית בחייך להרבה הוקרה וכבוד, ובצדק, ויעידו על כך כל הפרסים שהוענקו לך. מוקירים ואוהבים את המורשת שהשארת אחריך, את חוכמת חייך והטוב שבלבך. את אהבתך לזולת והרצון לדעת ובמקביל להמשיך ולתת לכל אחד ואחת. תמיד ובכל זמן ובכל עת. לנצח אותך נמשיך להאדיר, להוקיר, לכבד ולאהוב. תנחומנו ואהבתנו לכל משפחת צמח. דניאלה ברובינסקי הייתה והיינה הרלשית של צמח והפה והלשון לעולם הגדול שהוא הביא לכאן וייצא לחול, להקות שלום ולהקות אחרות, כי הייצוא היה חשוב מאוד מאוד בנשמתו, הוא היה גאה מאוד בתרבות הישראלית ורמזו על כך ועוד ידברו וידברו. אני רוצה להזמין לבמה את שחקן תיאטרון באר שבע ומנחה הטלוויזיה, הבן של דניאלה, ירון ברובינסקי. אם יהיה זה רצונך, ליאונרד כהן. אם יהיה זה רצונך, לא אדבר עוד לעולם, וקולי אידום כמו שכבר נדם. לא אדבר עוד לעולם, אשמע רק לקולך, עד אשר תקרא בשמי, אם יהיה זה רצונך. אם יהיה זה רצונך, שקולי יהיה אמת. ממרומי גבעה אשיר לך כעת, מגבעה שבורה, כל שבחיך יהדהד. אם יהיה זה רצונך, את רצונך אכבד. ואם יהיה זה רצונך, אם ישנה בחירה, נערות ירקדו, גבעות יעלוזו, כשרחמך יישפכו על לבבות היום, לבבות אתמול. אם יהיה זה רצונך להיטיב עם כל, עשה אותנו קרובים, וכרוך בחוזקה. כל ילדיך עומדים כאן מולך, עומדים מולך בסמרטוטי אור יום שלבשנו לכבודך. את הלילה תאיר, אם יהיה זה רצונך. אמא שלי, דניאלה, התחילה לעבוד עם צמח בשנת 1965. אני נולדתי למשרד של צמח, גדלתי במשרד של צמח,
דיזנגוף 108, קומה ראשונה, זו הייתה ילדותי וגם בגרותי. אלפי פעמים בחיי עניתי לטלפון צמח שלום. אין סוף רגעים וזיכרונות. צמח, גדלתי על ברכך. אתה חלק בלתי נפרד מהווייתי. אני זוכר ששלחת אותי להביא קפה מפינתי, אני זוכר שחזרתי עם עודף. אני זוכר שאמרת לי לשמור אותו אצלי. אני זוכר שאמרת לי גרוש לבן ליום שחור. המון המון דברים שאמרת ועשית צרובים בזיכרוני לעד, צמח. צמח, אתה חלק ממני. אתה חלק כל כך גדול בחיים שלי, וחלק עצום לאין שיעור בחייה של אמא שלי, דניאלה מצמח, שהתחילה לעבוד אצלך בשנת 1965, והיא עובדת שם עד היום. אז, צמח, שלום. אני אוהב אותך. תודה על ילדות, תודה על הכל. ברכה, טלי, אילה ויואב, אתם בליבי מאז, מתמיד ולתמיד. קלידים, דוד קריבושה, הזמרת והשחקנית מיקי קם. היכל ועיר נדם ופתע, ונשתתקו שוקי פרס, ורק הישמע קלרינטה וכל כינור וקונטרבס מלחשים אל תתלבט, ושקט שקט הס. אמנם רדפנו הבלים, אבל הנה הראש הרקנו, אם כתר הוא נושא עוד לי אין שום הבדל, בסוף אישנו. אישן ודי, הניחו לי, הניחו לנו, לכולנו. נום תפוח, נום העץ, נום המלך, נום הלץ, נום ונהרות וחוף, נום וחצוצרות וטוף, אולי בכל זאת רבע אוף. לא, לא, סוף. כל רוגז וחימות ותורח ותאבות וחירוק שן עברו חלפו כעוברי אורח, שיעבו אני ישן. גם שאלות לשאול אין צורך, ואין תועלת, אין. רוב נגינות ישו צלילים, אך שיר הארץ שידענו, ושנחבא אל הכלים, רק הוא בסוף נשאר איתנו. נשאר ושר, הניחו לי, הניחו לנו, לכולנו. מדרך בקץ, נום המלך, נום הלץ, נום רוח ומפרס, הרגעו תולדות פרס, שיחבו את הפנס. כן, כן, הס. תודה רבה. I'm honored to call upon the stage a great friend of the state of Israel, a great singer, and a great friend of Shmuel Tzemach. Ladies and gentlemen, Enrico Macias will deliver his speech, please. Today I am very sick because I lost not only a brother, but a guide in my life. A few months ago, I lost Amargan Shelley, Charlie Marwani.
he introduced me to Shmulik Zemar. We were the three persons to continue our work. Shmulik invited me since 50 years in Israel. He gave me the love of Israel, the love of Tzahal, because we were together for all the wars. He loved too much Israel and the artists. And to see now Shmulik on a stage is the best homage we can give to all the people of Israel and all the world and all the artists. I am the family of Shmulik. He is like a brother, more. And now I love his family, is my family. When I told you I lost Shmulik Zemach and Charlie Marwani, I want to tell you today that Yoav Zemach will take the hand of these persons and guide us again and our children. Thank you. Habat Hila Tzemach. Abba, כולם סיפרו כאן איזה איש אשכולות היית, איזה מפיק על ואיזה אדם מיוחד ואציל נפש, שבאמת גמה את החיים למקסימום ולמקסימום אפשרי ורצה לחיות עד הרגע האחרון. רק ביום שלישי הגעת להופעה של סר קליף ריצ'רד בחליפה אדומה. אני עומדת כאן על הבמה בשם הילדים שלך וכל הנכדים שנמצאים כאן איתי לספר איזה איש משפחה למופת אתה היית. כמה מעורב בחיינו ובחיי ילדינו. איזה אבא ואיזה סבא. נפלה עטרת ראשנו, הגזע של העץ, הצמח שהצמיח את כל הענפים והפירות האלה. כולם עלו על המטוס ובאו לתת לך כבוד אחרון. מצדיעים לך ומרכינים את ראשם. היית אמא אבזה לילדיך ולימדת אותנו שדם סמיך ממים ושמשפחה הוא ערך עליון. נסעת ללונדון לבקר אותנו פעמים רבות ונכחת בכל לידה. היה לך יחס חם ומיוחד עם כל אחד מאיתנו במישור המקצועי והחברי. טלי ממשיכה את דרכך בלונדון והייתה מתייעצת איתך בכל דבר ועניין. יואב ממשיך דרכך בישראל, יד ימינך. נושא השרביט שלמד מהמורה הטוב ביותר. זה הזמן להזכיר את דניאלה ברווינסקי שעבדה איתך 54 שנים. וממשיכה לעבוד עם יואב ולתמוך בו בכל דבר. דניאלה, תודה רבה. בשנים האחרונות יכולת לבוא ולראות ולהתגאות ביואב ובהמשך העשייה שלך. ואני שלא עושה שום צעד בניהול הסטודיו שלי מבלי להתייעץ איתך, כי תמיד היו לך את הרעיונות והעצות הכי טובים. ועכשיו רק נוכל לחשוב מה האבא היה עושה. דיברת איתנו 10 פעמים ביום בטלפון, ואני לא מדברת על עכשיו, אלא גם כשהיית עסוק ועבדת במשרד מהבוקר עד הלילה. הרצת את אמא ונסעת אותה על כפיים, והיא נתנה לך את כל אהבתה בחזרה לאורך כל הדרך. תודה, אמא. כשהיינו מגיעים לארץ עם הילדים, לימדת אותם אהבת הארץ ותרבות. לקחת אותם להופעות, הצגות ולמסעדות והורדת להם את הכוכבים, כמו שרק אתה יודע, מכל הלב, בלארג'יות ובסטייל שיש רק לך. לא סתם כל אומן שהבאת לארץ יצר איתך קשרים אישיים חמים. ידעת להיכנס ללב האדם בדרכך הייחודית. נסענו ליחד לטיולים בכל העולם עם הנכדים, גם בשנים האחרונות.
אף על פי כן ולמרות הכל, רצית לנסוע. ואנחנו, משפחה של מפיקים, דאגנו שהכל יהיה מתוקתק, וזה לא היה פשוט. עשית מאמץ עליון להגיע לכל החופשים. ואף פעם לא התלוננת שכואב לך, או שלא נוח לך. ברצוננו להזכיר כאן ולהודות בשמנו למטפלים רושן ואוקסנה. אוקסנה ליפתה את אבא 15 שנה, והייתה כמו בת, משפחה ואחות. תודה על כל מה שנתת לאבא שלנו. אם לא היית, היינו צריכים להמציא אותך. תודה, אוקסנה. אבא יקר, רק אתמול זה קרה, ואנחנו כבר כל כך מתגעגעים עליך. תשמור עלינו מלמעלה ותתפלל למעננו. בטוחה שאתה גאה בנו ובנכדים שלך. גם הבעלים שלנו, רוני וטוני, וקלתך, יעלי, צמח, אהבו והריצו אותך. וגם הם נמצאים כאן ומרכינים את ראשם. מי ייתן והזיכרונות הנפלאים שיש לנו ממך יחזקו אותנו. אוהבים אותך, כמו שתמיד אמרת לנו, אחי בעולם. שתהיה נשמתך צרורה בצרור החיים, אבא רבונים שלך. אני רוצה להזמין את יונתן לבמה, להקריא ברכה ממרק ליבברג, המרגן הכי גדול בעולם. הנכד של צמח. Dearest Bracha, Yoav, Tali, and Hilly, we are so incredibly sad to learn that the dear friend of the whole Lieberberg family and partner of so many memorable events has passed away. Shmuel was a unique, charismatic, caring, and loving person, an outstanding promoter, and a one-of-a-kind ambassador of Israel. He shaped the culture of the country and brought so many local talents to the world. Our memories of the years that we were able to enjoy together is filled with so many wonderful and joyful episodes. Shmuel taught us to see and love Israel through his eyes. His optimism and wit helped us through many challenging moments. With his fascinating personality and his overwhelming achievements, he will always remain the impresario per se. Together we grieve the loss of a great man and friend of many decades. Please accept our sincere condolences. Our warmest thoughts and best wishes are with the whole Tzemach family at this time. Love from all the Lieberbergs, Marek and Ingrid. Dr. Bracha Tzemach. Shmulik שלנו, היקר והאהוב, אחי בעולם. היו לנו 14 שנים כדי להתרגל, להתכונן ליום הפרידה. אך זה עדיין בלתי נתפס. כולנו משתאים כיצד עמדת בגבורה ממש מיתולוגית נגד כל פגעי המחלות. איך לא התעייפת לתת פייט בוחרי למלאך המוות, ופעם אחר פעם ניצחת במחול החרבות. איזה אדם בלתי רגיל היית. נקראת בתעודת הזהות שמואל אבא. מגיל 14 כבר היית יתום, וכבר אז פרסת את חסותך על כל מי שנקרא בדרכך כמו אבא גדול. כלפי חוץ יצרת רושם של אדם קשה וקשוח, אבל רק מי שזכה להתקרב אליך הכיר את גודל ליבך הפתוח, את חוכמתך ונדיבותך. היית ענב וצנוע, לא קינית בדשא של השכן, לא היו לך עיניים גדולות, אבל עבדת כל חייך קשה מאוד כדי לשרוד ולפרנס בכבוד את משפחתך. תמיד הסתמכת על תחושת בטן ואינסטינקטים, ותמיד תכננת 500 מטר קדימה. כמה היית גאה במוצאך הבוחרי והפתח תקוואי,
וסיפרת בגאווה כיצד כילד עבדת כחקלאי, רועה צאן, במשק של סבתך האהובה, יפה קימיאגרוב. ואני אישית ציינתי בכל הזדמנות שכנראה אלוהים אוהב אותי, כי היה לי מזל בחיי, כי הוא שלח לי את שמוליק צמח כבעל ואבא לילדינו. וכאן אתוודא שוב שאת כל הישגיי אני בעצם חייבת לך, בעלי. רציתי להיות ראויה לך, שתאהב אותי ותתגאה בי. גידלתי את שלושת ילדינו, טלי, הילי ויואב, לאורך. להיות כמוך כסמל, דוגמה ומופת של מנשיות, כי היית מנש. לכן, לכל מקום שאליו הגעת, אנשים היו מתנפלים עליך ומנשקים אותך כמו מזוזה. מעולם לא התלוננת. תמיד השבת, השבח לאל, תודה לשואל, משתפר. לא משתפר ולא נעליים. התנהגת כמו מלך. לא רצית ליפול למעמסה על איש. וגם במצבך, משותק 100% ויותר, חיפשת לעזור ולתת מעצמך. דגמים כמוך כבר פשוט לא מייצרים. אין. היית החבר, הבעל, האבא והסבא הכי מושלם בעולם. לימדת אותנו לסגור את השיבר, כלומר, לעשות את מה שהתכוונו מההתחלה ועד הסוף כראוי. היית דוגמה ומופת לאיש מקצוע, מלא ברעיונות כרימון, בעל כושר ביטוי והומור, ששולף תשובות מהשרוול. במקצועך, קראת לו קזינו, דגלת במשפט. לא חשוב הרווח, העיקר הרעיון והביצוע. בכל העולם רכשת חברים, מכרים ומוקירים. הקשמת את חלומותיהם של כל כך הרבה אומנים ישראלים. העשרת את חייהם של כל הישראלים כששמת את ישראל על המפה. רשימת הישגיך בתחומי האומנויות הבמה היא ארוכה ומכובדת. קיבלת פרסים רבים אשר להם נמצאת ממש ראוי. הייתי רוצה שכולם יזכרו אותך גם כגבר השרמנטי והאלגנטי, תמיד טיפ-טופ, גם בכיסא הגלגלים, בחולצה מכופתרת ועניבה, הצעיף האדום, ואף יושב, גרלן, היית משגע. אין עליך שמוליק. אתה תותח. יקר שלנו, שתהיה נשמתך צרורה בצרור החיים, ותשמור כמו שאתה יודע לשמור על כולנו מלמעלה. לשמוליק היו חיים מלאים ומרתקים, והוא גמה מהם במלוא הכוס. בדרכו, it was his way. באמרגנות, דברים לא מתרחשים במקרה. אך זאת עובדה. שמואל ייבא לארץ פעמיים את פול אנקה, מי שחיבר את השיר הקסום I did it my way. אך מי שפרסם אותו בכל העולם היה פרנק סינטרה, שגם אותו ייבא שמוליק פעמיים לארץ. אתם מוזמנים לצפות בקליפ בו מופע חי, פול אנקה מקדיש את שירו זה לשמוליק באולם נוקיה, תל אביב, בשנת 2014.
My promoter, Mr. Zimak, his family, I drink to them for bringing me back to Israel and his good health. Please, the Zimak family. And on this day, to Mr. Rabin. I've written a lot of words, a lot of notes. The writing for Frank Sinatra is a special thrill. קצת אור. תודה רבה לתיאטרון הקאמרי שערך את טקס ההשכבה, למנכ״ל שמולי כפרח, למפיק חיים סלע, למחלקת האירועים של עיריית תל אביב שסייעה ליקיר העיר תל אביב יפו. ואני רוצה לסיים את הטקס הזה בסגנון יוון העתיקה, לפני 5,000 שנה, כשהיה הולך לעולמו איש רוח או איש תרבות, היו מוציאים את הארון לאצטדיון או לרחוב או לשכונה, וכל הקהל היה עומד ומוחא כפיים. בואו נקום ונמחא כפיים לשמוליק צמח שלנו. תולדות פרס שיחבו את הפרס